עשיתי מה שבא לי, החום לראש עלה לי, הים הכל מותר לי, דגי דיגיטלי, דגי דיגיטלי, דגידי, או או או, שרב חובל מפליד, דגידי, או או או, שרב חובל מפליד, דגי דיגיטלי, כולי דגי דיגיטלי, שרב חובר מפליג, היגי, שרב חובר מפליג, דיגיטלי, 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 דיגיטלי. ואנחנו בעוד תוכנית של דג דיגיטלי, וכפי שהבטחתי לכם לפני שהתחיל השידור, אני פונה אליכם, אל כל הקהל הזה, וזו הזדמנות, אנחנו מצלמים אתכם, ואני רוצה לראות, תגידי עם הידיים, מוכנים? שלוש ו... תגידי שרב, תשיר תגי דיגיטלי, תנו לי תגי דיגיטלי. איזה קהל נפלא שיש לנו, ואני יושב ממש בתוכם מכיוון שאני אוהב אותם, ואני חושב שזה מקום טוב מאוד לשבת בקהל. אני לא יודע אם זה מקום פחות טוב מה שעל הבמה. ומסביבי ישנם ילדים, איך קוראים לך? ליטל. ליטל ו? לימור. ו? דורון. ואורי. יפה. איך עבר עליכם הקיץ? כיף. כיף. אתם שמחות לחזור ללימודים? לא. זה הייתה תשובה מקרית. את שמחה לחזור ללימודים? כן. בבקשה. אבל גם לא זה תשובה. תלוי מתי. אתה שמח לחזור ללימודים? לא. ואתה? בחיים לא. אוקיי. בסדר. איזה שיעור את הכי אוהבת? מולדת. מולדת. אני אגיד לך מה, בואי ניתן לך מתנה. זאת מחברת של חשבון, וגם לך מחברת של חשבון, כי זה המקצוע שהייתי הכי חזק בו בבית ספר. אתה גם כן מקבל מתנה מחברת חשבון, אתה יותר גדול, אתה תקבל צבעים, בסדר? ואתה תקבל קלמר. איך קוראים לך? בני. איך? בני. בני, אין דבר. בני, קיצור בנימין. זהו, מתמטיקה וחשבון זה שיעור טוב מאוד. רכבת יצאה בשעה 9 מתל אביב ורכבת מחיפה, מה שם הקונדוקטור? הבנתי. אתה טיילת בארץ? כן, אני אוהב לטייל. איפה טיילת בזמן האחרון? בגליל התחתון. תראה איזה מקרה. בדיוק על הבמה, עכשיו יש להקה מהגליל התחתון שתשאיר לנו גברת עם סלים, בבקשה. Kimantina, fritutanina, kula, asafsa
יושבת שאת קצת הגזמת. את כל הספסל. בוא לסופר, היא נכנסה לי באוטובוס. את כל הספסל. מה זה ספסל, ספסל? חבר'ה, מה עם הלים? לים. או. להקת גליל תחתון. ואנחנו, היות ואנחנו, החופש כבר נגמר, אנחנו עושים איזה סקר קטן על דגי דיגיטלי. שלום לכם ילדים, אתם ראיתם דגי דיגיטלי החופש הזה? כן. אהבתם? כן. ואתה? כן. ראית את כל התוכניות? כן. אתה זוכר מה אתה הכי אהבת? כן. מה? דגי דיגיטלי. ילד חכם, ילד נבון. אבל אני חושב שהסקר הזה הוא רק מקומי, ואני הייתי רוצה לעשות סקר בעוד מקומות מחוץ לדולפינריום. אני חושב שזה יהיה חכם. וכדי להגיע אל מה שיותר אנשים בכל רחבי הארץ, אנחנו משתמשים ברכב הזה, ופשוט נעלה ונתחיל לנסוע. אין מה לדאוג, כי יש כאלה שפוחדים לטוס. לא אני. אין מה לדאוג. סך הכל קצת יותר מלמעלה, זה הכל. שלום. נעים מאוד, חנן. אהלן. סליחה שאיחרתי. אין דבר. אבל אני מציע שנצא לדרך, מחכה לנו יום ארוך מאוד. נכון. חשוב לי שתדע שאני לא פוחד מטיסות. בכל אופן הייתי מציע שתיסע לאט. אל תדאג, יהיה בסדר. מה? מה אתה עושה פה? אני הטייס. אתה מה? מתי למדת לטוס? מה יש פה ללמוד? מה זה? אתה לא נתקע בשום דבר, אין לך בעיה של כבישים, אתה בשמיים, הכל פתוח, אין מה לעשות שאתה למעלה. חוץ מזה, תדע לך שלמטה הרבה יותר מסוכן. אני לא זוכר אותך נוהג במכונית אפילו. מה יש ללמוד במכונית? אתה נורמלי שאני אסע במכונית בין המכוניות, שאנשים יקפצו לי לכבישים? בשמיים, הכל פתוח, עננים, תסתכל איזה מזג אוויר נעים, תסתכל מה זה, sky is the limit. מה יש לך לפחד? אתה יודע מה? נתת לי רעיון, כשנרד למטה אולי אני אלמד נהיגה. אני בחיים לא טס איתך יותר. מה יש לך? ברגל אני אעשה את כל המשאל הזה. לאן אתה הולך? עוף מפה. אוקיי, אוקיי, ואנחנו עכשיו נמצאים פה, גבירותיי ורבותיי, תיבת נוח. אתה מכיר את השיר תיבת נוח, גיא? נוח. טם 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 טם. זה מה שאני יודע. כן, נוח. בבקשה, כניסה לבמה. רבותיי, חיות, שניים, שניים מכל סוג, תראו אותם מגיעים אלינו. ולפי המילים, נוח. טם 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 טם. נוח. טם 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 טם. איזה. טם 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 טם. מה זה הדבר הזה? זה נחש פתאום דם מחוות עולם הזוחלים במשאבי שדה. נחש פתאום טם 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 טם. תמשיך. למה להתעכב על ידי, חבר'ה? או, מה זה? טוקי אמזונה. טוקי מה? אמזונה. טוקי אמזונה, הוא מדבר? הוא מדבר, אבל עכשיו לא בא. עכשיו הוא לא מדבר, אין לו מה להגיד. אולי השני. משהו על המצב הפוליטי? שמע ישראל. הוא כועס עליי? לא. אז למה הוא צועק? הוא קצת עצבני. הוא מדבר? בוא תעמוד פה שהמצלמה תוכל לראות. תמשיך איתו רגע, נשוחח אחרי זה. למה הסתבכתי? יכלתי לא להסכים לחיות האלה הרי. אוקיי, בבקשה הלאה להיכנס. בחיות הקטנות יותר כמובן. אה, דרך לי על הרגל. נחמד מאוד, ממש נחמד. אוקיי, בוא נדבר עם הבן אדם שהוא כנראה אחראי על כל העניין הזה, ניגש אליך.
מה שמך? איתן נטינגר. איתן נטינגר, אתה יכול להסביר לי מה קורה פה? ובכן, מה שאתה רואה כאן זה המשתתפים של התערוכה הבינלאומית של חיות הבית שתתקיים בגני התערוכה בתל אביב בעוד כשבועיים, ב-13 ו-14 בספטמבר. זה חיות בית? כן, זה גם חיות בית. אני רוצה להבין, באיזה בית תגדל דבר כזה? דרום אמריקה וגם... בתוך הבית? בארצות הברית מגדלים את זה בתור חיית בית. ואלפקה? בוודאי, גם עושים צמר, גם חם להם בחורף, נהדר. וישנה במיטה של הבעל הבית? תשאל אותו. את הבעל הבית? כנראה. אני דבר כזה לא שם בסלון בשום דבר. את לא מפחדת? לא. בואו נראה איזה חיות יש לנו פה, נעשה קצת ככה סיור קטן. כן, בבקשה, הכלב הזה? זה מסטינו נפולטני, מקבוצת בנויי... איך שראיתי אמרתי זה מסטינו מפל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 פ
מסתינו טיבטני מאיטליה, מדרום איטליה, מקבוצת דמויי דוגה, כמו כל הכלבים שעומדים פה הם כלבי ענק, וכולם הם צאצאים פיתוחים של הגזע הזה, שהוא קדום מאוד עוד מתקופת היוונים והרומאים. אתה מספר לי? זה רק גזע קדום יכול להיראות ככה, מה שלומך? הבנתי. כולם מאותו גזע, מה יש לנו פה עוד? חתולים נחמדים, בואו נראה אותם. מה זה? זה חתול פרסי גזעי מאוד. חתול פרסי גזעי מאוד, יש גזעי, יש גזעי מאוד. תרים קצת למעלה את החתול שלך. איזה חתול זה? גם פרסי גזעי מאוד? כן. איזה חיות עוד לא ראינו? יש פה יונים. מה המיוחד ביונים האלה? הם יפות. נכון. ואנחנו חוזרים אל הנחש בלי פחד ובלי מסו פנים. למה הפנים של הנחש אליי? למה שלא יפנה לשם? זהו, תגידו שלום לנחש. יפה, אני אהיה בצד של הזנב, אכפת לך? בצד של האין שיניים. מה המיוחד בנחש הזה? זהו נחש חנק ממזרח אסיה, שהוא חונק... אז למה הוא לא חנק אותך? הוא טורף את החנק שלו, את הטרף שלו, שזה הרבה יותר קטן ממני, אני גדול מדי בשבילו. ציפורים, מחרסמים, אפילו את הטוקי הזה שמאחורינו. יפה, והטוקי הזה בכל זאת עכשיו יוצא מילה? הלו. הלו. יש עכשיו. טוב. מחיאות כפיים בבקשה לכל החיות האלה, אבל אני רוצה שהילדים רגע אחד יבואו הנה, הילדים שאיתי, תשאיר את החיה, כל היתר יכולים ללכת, תישאר עם החיה הזאת פה, תן לי לעבור, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה, כל הילדים שאיתי, מה? אין מיקרופון, לא חשוב, אני רוצה שאתם תראו שהתוכנית דגי דיגיטלי זה גם תוכנית חינוכית, יש בה זואולוגיה, יש בה לפעמים גם היסטוריה, ויש לו כל מיני, הנה למשל, היום אנחנו בחיות, אתה רואה? הנה, תסתכל. חנן, מה זה החיה הזאת? איזה חיה הזאת? למה? כי אנחנו רוצים לדעת. למה? כי חשוב לנו לדעת איך קוראים לחיה הזאת. למה, נו? מה למה? זה השם של החיה, למה? למה קוראים לה למה? ככה. ככה זאת לא התשובה. גם למה זאת לא שאלה. למה? טוב, אני אספר לכם סיפור. פעם אחת היה ילד שכל הזמן היה אומר למה, שאלו אותו, אתה רוצה לצחצח שיניים? אמר, למה? אמרו לו, תרחוץ פנים. היה אומר, למה? אז אבא שלהם, שהיה חכם סיני זקן, וגם וויזארד, הפך אותם לחיה הזאת שקוראים לה למה. הבנתם את הרמז? לא, למה? קישת מפה! ואנחנו ברחובה של עיר, עדיין במשאל שואלים, מה, האם ואיך דג דיגיטלי מצא חן? או, במקרה נמצא פה אדון נחמד, האם התוכנית דגי דיגיטלי, האם צפית בה? הבנתי. מצא חן בעיניך? כן. קטעים מסוימים אולי, משהו... משהו, מה? משהו, מה? הבנתי. מהרעיון הממצא הזה אנחנו נמשיך הלאה ונפגוש אדם מקרי, אולי נמצא פה ברחוב, נראה. גברת, האם... האם? או, שלום, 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 אדוני. שלום. כן, רציתי לשאול את אדוני, האם הוא צפה בתוכנית דגי דיגיטלי? או, גוד, גוד דיגיטלי. קין יבין? קין? לא, דגי דיגיטלי. דליה מזור. דיגיטלי, דגי דיגיטלי. גוד, גוד. התוכנית דגי דיגיטלי. צריך... די. מיטו, די, דיגיטלי, גוד, דיגיטלי כחול, דיגיטלי כתול, דיגיטלי בתול, דיגיטלי נטול, נטול, $15. $10. לא. $5. $10.50.
קח דיגיטלי. גוד דיגיטלי, דיגיטלי גוד, גוד, גוד. תן, תן שתיים. תן חצי. תן, קח, קח, קח. בדרך כלל רואים רקדניות יותר מאשר רקדנים, ואני רוצה פעם אחת ולתמיד שתראו כמה חשוב תפקידו של הגבר הרקדן. בבקשה, רק שנייה, תחזיק לי את המיקרופון. בבקשה, תבואי בבקשה אל הבמה. איך קוראים לך? איך? גלית, בבקשה, בעזרת גלית אדגים את תפקידו המסובך והענוג יחדיו של הגבר, בבקשה. אני רוצה להגיד לך, גלית, שאת רקדנית, נכון? היא רקדנית מוכשרת, לא? כמעט כמוני. ממש כמעט כמוני. למה שלא תיכנסי לאיזה להקת ריקוד ותקרקדי כמו שצריך, למה לא? אני רוקדת בלהקה. את כבר בלהקה? את רואה איזה ראש טוב יש לי. איזה להקה את רוקדת? להקת הג'אז של בית ברבור. חבל שאתם לא פה, הייתם יכולים לרקוד על הבמה וזה, חבל, באמת. דווקא הם כן נמצאות כאן. כן, או אז תלבושת וקדימה. מוכנות ולרקוד. נו, אז קדימה, להקת בית ברבור, קדימה, למה, מה, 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 מחכים, מה, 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 מה.
משתחוויות. משתחוויות לפני שעשה משהו, מה יש, למה לא? ו... אין מחיאות כפיים, כנראה תצא בכל זאת לעשות משהו. אוקיי, איך קוראים לך? בן שרבי. בן שרבי. בן שרבי. מה בעצם אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? ראש עיר. ראש עיר, לא פחות. אני בדרך כלל שואל ילדים מה אתם רוצים להיות, אחד אומר לי עורך דין, שני אומר אדבוקט, שלישי אומר רופא, אתה רוצה להיות ראש עיר? כן. ראש עיר, למה? תראה, אני כוח צעיר, ועוד לא היה ראש עיר בגילי, נכון? נכון. אז שינסו, ואולי זה יצליח. זה רעיון לא רע. תגיד לי, מה אתה תעשה בתור ראש עיר שראש עיר לא עשה? אני אעשה דברים אחרת. אחרת. זה נשמע לי טוב. אז תבקש להיות ראש עיר. אני אבקש. ממי? לראש העיר. קדימה. בן שרבי. ואנחנו ממשיכים את הסיור שלנו ברחבי הארץ למשור אנשים לא מוכרים שיגידו מה דעתם על דג דיגיטלי. שלום לך. שלום לך. אתה נראה לי מוכר מאיזה מקום. כן, מאיזה מקום? אנחנו, אני לא יודע איפה הפנים שלך, אני לא יודע, אני מכיר אותך. רציתי לשאול אותך, אתה רואה דג דיגיטלי, נכון? ראיתי, נכון. באמת? בחיי שראיתי. אתה אוהב את התוכנית? אני לא הייתי רוצה... אתה מנוע מלהגיב. אבל אתה כבר לא פוליטיקאי. אבל ראיתי. ואנחנו על שפת הים, במסגרת המשעל, ואני רואה שם שני... מה זה? ניגש נראה. ליאונרדו! מיכלאנג'לו! אה, ככה אף פעם לא נגיע הביתה, שוב פעם חוף גורדון. תראה את הישראלים, כל ביוב שאתה נכנס, אתה יוצא בחוף גורדון. סמיר שוקרי, מה נשמע? בוא, בוא הנה. מה שלומך? מצוין. איך עברת את הקיץ? יופי, השתזפתי, אתה רואה. יותר ממני אפילו, תן לראות. עוד לא יותר ממני.
עברת, ראית דגי דיגיטלי? אני כל הזמן רואה את התוכנית הזאת. אז היית באת לפה, ועכשיו לשיר לנו. כן, באתי לשיר, לשמח את האנשים, את הילדים. איזה שיר תשיר לנו? אולי נשיר את השיר לילי. לילי? זה, השיר לילי, זה סתם כתבת אותו, שזה על שם מישהי? נגיד לך את האמת, השיר לילי נכתב בדיוק לפני שהתחתנתי. אז התחתנתי עם אישה שקוראים לה ג'מילי, וזה טליפתיה, אתה יודע, לילי, ג'מילי. לילי, ג'מילי. אז בעצם זה, המילים זה מילים של אהבה? זה מילים של אהבה, ואולי נקדיש את השיר, אולי אני אקדיש את השיר לאשתי. אתה רוצה שגם אני אקדיש לה אותו? לא. הבנתי. בסדר, תקדיש אותו, שיר מוקדש לאשתך, לא התערבתי. לילי, תני לי עוד תקווה, אל תלכי לי בלי תשובה. סמיר שוקרי, אל תלך, אני רוצה שתשאיר לנו עוד שיר אחד, אחר כך יותר מאוחר, בסדר? מסכימים שישיר עוד שיר? למה לא?
אני נעמדתי פה מכיוון שאני רוצה שכולם ידעו, גם אלה שפה וגם אלה שבבית, שמאחורי תוכנית טלוויזיה עומדים כל כך הרבה אנשים. יש לנו במאים, יש לנו צוות הפקה שלם שעומד פה, יש לנו צלמים, מגיע להם מחיאות כפיים, יש צלם אחד פה, צלם אחד עומד על הבמה, הג'ינג'י, יש צלם אחד שם על המגדל, וצלם אחד פה, בקיצור, הרבה עבודה. ואנחנו ממשיכים בתוכנית, גבירותיי ורבותיי, מה הסרט הזה אומר לכם? וירייה. איזה סרט? רובין הוד. It was a time of tyrants. A time when the only way to uphold justice was to break the law. He fought for the good of all men. אתה משוגע? אתה לא רואה פה גבול לפניך? דגי דיגיטלי. מה דגי דיגיטלי? מה זה כל הקבוצה הזאת? איך אתם באים ככה בלי פספורט ובלי שום דבר? חבר'ה, לעמוד בשורה, כולם... לעמוד בשורה, כולם שמה. בסדר, גם... תפתח את המזוודות. מה? מה זה הדבר הזה? לא, זה רק דברים אישיים. אז למה אני ראיתי אתה רצית להיכנס? כי אני רוצה להגיע לדגי דיגיטלי. דגי דיגיטלי. איך אני צריך לנסוע? אתה נוסע פה ישר, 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 אתה רואה רמזורים? כן, רמזורים במדבר? זה פאטה מורגנה. כאילו. כן, כן. ואתה רואה אחר כך רמזור אדום. עומד. זה פאטה מורגנה, אין רמזור אדום במדבר, מה פתאום עומד? ממשיך. רמזור נופל. אתה ממשיך ישר, ישר, ישר. כן. פונה שמאלה, יש רחוב קטן. כן. אתה רואה שם שלט גדול. דגי דיגיטלי. אבל אסור לך לעבור, אין לך פספורט. אז מפה אי אפשר? ילדים, אתם מוכנים להיות בשקט? מפה אי אפשר בלי פספורט. פה אי אפשר בלי פספורט. ומשם? משם לא אכפת לי, תעשה מה שאתה רוצה. זה גבול, אתה לא רואה? כולם אחריי. דגי דיגי טלי, ז'ון טרוויה סיפלי, דגי דיגי בלי, סונטה פטי פלי. ראית מה הספקתי לעבור בין שיר לשיר, מדבריות, ואני, מה? אתה עובד קשה מאוד. ראית במדבר שם עם איזה שוטר גבול, מי יודע מי זה באמצע המדבר גבול. תגיד לי משהו, אתה מוכן לשיר עוד שיר? למה לא, בטח. איזה שיר? אולי נשיר את השיר רונה שלי. רונה? רגע, אל תגיד לי שגם זה משהו מהמשפחה שלך. צדקת. מה זאת אומרת? זה משהו במשפחה, רונה זו הבת שלי. הבת שלך, איזה יופי, כתבת לה שיר. כן, אתה יודע מה, חנן? איפה היא? היא נמצאת פה איתנו, אבל איבדתי אותה. אולי תחפש לי אותה. אתה שר, אני מחפש, יופי, אוקיי? יופי. עסק עשינו. רונה שלי, רונה, רונה אותך אוהב,
אהבה אלייך ישובה עם געגועים בלב רונה שלי רונה רונה אותך אוהב אהבה אלייך ישובה עם געגועים בלב הולך מכאן רונה עוזר לשם רונה משם לכאן שם לכאן רונה רונה שלי את רונה שעון מראה שלוש מתי מתי כבר שמונה רוצה אותך לראות רוצה קולך לשמוע שעון מראה שלוש מתי מתי כבר שמונה רוצה אותך לראות, רוצה קולך לשמוע, קולך אליי קורא, אי שם אני טועה, קולך אליי קורא, אי שם אני טועה, הולך מכאן, רונה, חוזר לשם, רונה, משם לכאן, רונה, הולך מכאן, רונה, חוזר לשם, רונה, משם לכאן, תודה רבה לך שהיית איתנו, איך קוראים לך? דני, גם כן נחמד. אתם רוצים לשמוע משהו? אני רוצה לספר לכם משהו לשניכם. היו פה קודם חיות. יש איזה שתי חיות, בוא פה על ידי. בדיוק ככה. גם אני מת על חיות, אבל יש כמה חיות שלא הסכימו לעלות אל הבמה. הם, יש להם את הבעיות שלהם, אני מבין אותם, ותכף כשנראה נבין למה הם לא יכולים להגיע אל הבמה. מה לעשות? הנה תראה.
התוכנית משודרת במימון חברת זוגלובק, יצרנית נקניקים, נקניקיות ומוצרי בשר. ברכות מדאגי דיגיטלי לכל אלה שחוזרים בחזרה לבית הספר, ואנחנו באווירה של בית ספר. תגידי לי, ידוע לך מה ילבשו השנה הילדים לבית הספר? ג'ינס, ג'ינס, הרבה ג'ינס, חולצה. אולי נראה אותם כבר נכנסים, קדימה. אנחנו רואים פה את שתי הבנות הרקדניות, מראות לנו את אופנת הג'ינס לסתיו זה. אופנת טופר דאגה לנו לקולקציה מרהיבה ביופייה. מותר לבוא עם ג'ינס, זה נקרא תלבושת אחידה? ודאי, כל עוד המוח ממשיך לחשוב והילדות מצטיינות, לומדות, אין הפרעה לבוא עם ג'ינסים, עם טלאים, קצת קרועים. זה מה שקשור לג'ינסים, מה עוד? אני רואה שיש גם ג'ינס קרוע, זה גם כן מותר בבית ספר? זה מותר, זה אופנתי, הכל הולך עם הג'ינס. וככה אפשר ללמוד בצורה כזאת שהכל קרוע? אני חושבת שכן. אם אני הייתי מורה, יכול להיות שהייתה לי זה בעיה שתיים. מה זה? זוהי הקולקציה של אופנת טופר, שימו לב לאביזרים הנלווים, לתיק צד, לחגורה בז'קט ג'ינס. התיק צד הזה יכול לחסוך קלמר גם בינתיים, לא? נכון, גם קלמר. זוהי דנה ורינת. זה תלבושת מעניינת לבית ספר. זה רצוי שכל הילדות יבואו ככה, לא? ככה הולכים לשיעור התעמלות. ודאי לשיעור התעמלות, אלא מה? רק את ההיפוך הזה אני לא יודע לעשות. זה גלגל לפנים ולאחור במגמה מיוחדת של התעמלות מכשירי קרקע. זה תלבושת אחידה דבר כזה? כן, ודאי. מה זה? זוהי תלבושת, היום הנוער אוהב גדול, הרבה גדול, תיק מג'ינס, הקול של אופנת טופר, זוהי טל, אליה הצטרפה מעיין, זוהי מיטל, שימו לב לתיקי הג'ינס, כמובן נעלי התעמלות, מרברות, ספרים ביד, הכל הולך היום, וסטים, חציות עם כפלים. יש בתי ספר שאין בהם תלבושת אחידה, אז שם הולכים ממה שרוצים, אבל בדרך כלל הג'ינס הוא השליט. גם התסרוקת צריכה להיות אחידה. בבקשה, מי? או, אני רואה שפה, וואו, דוגמנים מקצועיים הפעם. כן, זה דור העתיד שלנו, שימו לב לצבעוניות של התיקים. הם קצת נרגשים, מיכל, אסף, ליבת, עולים לכיתה א'. יופי, סליחה, איך קוראים לך? ענת. תודה רבה לענת, בואו הנה שלושתכם, תעמדו פה, תעמדו כאן, תעשו אתם את הסיבוב הזה של הדוגמנות שעשיתם, ואחת, שתיים, שלוש, זה יפה, אתם עולים, תעמדו עם הפנים לשם, אתם עולים לכיתה א' באמת? כן. את מתרגשת? לא. את רוצה לעלות לכיתה א'? כן. מה את הכי תרצי ללמוד? כלום. הבנתי. לא, זה גישה נכונה. למה להתנפל על לימודים? להתחיל מכלום. יש א' שיעור כלום. איך שנכנסים לכיתה יש שיעור כלום. מה אתה הכי רוצה ללמוד בכיתה א'? כלום. גם כלום. ואת? חשבון. חשבון. הנה, יש לנו איזה איינשטיין קטן פה בין השלוש האלה. אוקיי, קחו את המתנות האלה ובחוץ תחלקו לכם שווה בשווה. בסדר? אוקיי. עכשיו אני רוצה את הילדים שלי, גם אתם יכולים משוחררים, אתם יכולים ללכת, וזה באמת הזכיר לי שאני רוצה שלושת הילדים שאיתי בתוכנית, דאגי, דיגי וטלי, אני רוצה לארגן לכם לראות שלא חסר לכם שום דבר לבית ספר, בסדר? אוקיי? ילקוט הבאת? אוקיי, אז קדימה, אני רוצה להיות בטוח שלא חסר לכם כלום, מה? חנן. לעזור לכם? כן. אוקיי, בבקשה, תסתובב, תן את התיק. כן? אתה יכול לעזור לנו רק את התיק, לשים את הדברים בתיק. אז זה מה שאני הולך לעשות, אתה לא מבין? תפתחי את התיק, קדימה. בבקשה. מוכן? תסתובב אחורה, תפתחי, שאני אוכל להכניס. בבקשה. ספרי מתמטיקה. אוקיי, פה יש לנו שלושה ספרי גיאוגרפיה. בבקשה. תנ"ך עם המחברות המתאימות. בבקשה. תעמוד ישר, תעמוד ישר, תעמוד ישר. אוקיי. אתה מוכן? אתה בסדר? הכל בסדר איתך? אוקיי, למה אתה מתיישב? למה אתה מתיישב? אני לא יכול לקום, חנן. זה בסדר, בבית ספר ממילא יושבים. אבל איך הוא יגיע לבית ספר? מה זה איך הוא יגיע? אני אראה לכם. קודם כל תחזיק את זה, כל התקום. אחד יחזיק מצד אחד. כן. אחד יחזיק מצד שני. ועכשיו תעזרו לו ככה ללכת לבית ספר. בשביל מה אתם שלושה?
זה הכל. ככה הולכים לבית ספר. בנוחיות! מכמה ספרים הם עושים עניין, אני לא מבין את זה. איזה הבטלנות זאת. איי, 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 כיתה א'. כל ההורים, כמה הורים יש פה, תרימו יד. אתם זוכרים את התקופה? איי, זה לא יחזור, אין מה לעשות. צעירים כבר לא נהיה יותר, וזאת עובדה בשטח, אין מה לעשות. נכון? נכון? חנן, מה אתה דואג? אתה עוד צעיר. שמעת אותו, אני עוד צעיר. אתה צעיר, ויש לזה אפילו את הסימנים. מה יש לזה? סימנים. את באמת עשית לי פה סימנים. איזה סימנים יש לי פה? סימנים. סימנים שאני צעיר? לכם יש סימנים שאני צעיר? אני לא שומע, טוב כל רב. אני כל כך אוהב אתכם. גם אתם נראים די צעירים. כן, מה הסימן? סימן שאתה צעיר. נו, מה הסימן? סימן שאתה צעיר. או-הו, מה הסימן? נו. אם בא בסימון משגעים אותך בלעב. אהה. אם בא לראות את השיגון מן הירח. כן. נו, רק מרחבים בצוונך תמיד נושא. אין לי צווארון. יש לך קוצים במקום שבו נהוג לשם. אה, עד פה. זה סימן שאתה צעיר. כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. זה סימן שאני צעיר? כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. סימן שאתה צעיר. אם לא אכפת לך לצאת ולטעות בדרך, עם מי? אם בשדות אתה כותב מדי פעם פרח, ואם שכבר חורשים סוף סוף את השדות האלה, אתה אולי הולך בטל, אני צעיר כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. אם עוד משגעים אותך שירים וגם גיטרה, אם צועקים לך זה נועל, זה ברירה. ואם עוד בחורה ברחוב עושות לך עיניים, ויש לי עוד זהב בלב ולא בין השיניים, שווה ריחוד. כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, כן, סימן שאני צעיר. יש, אם יש לי עוד נהדרות שעוד לא עשית, אם לא טעמת מהכל ועוד לא ניסית, אם יש אולי שטויות נהדרות שעוד לא עשית, עוד לא טעמתי מהכל ועוד לא ניסית, ואם אתה מרגיש עוד לפעמים תחושה מוזרת, לא הכל דופק, יכול להיות אחרת, אה? סימן שאתה צעיר, כן, כן, כמו יום אביב בהיר, כמו מה? כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר, זה סימן שאתה צעיר. Oh, yeah. כמו יום אביב בהיר, כמו מה? כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. שפיים, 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 ואנחנו בקיבוץ שפיים, בהמשך הביקורים שלנו בארץ, ואני פה ככה קצת לבד, חוץ מאשר יפתח ואלון. איך? תום. תום התכוונתי כשאמרתי אלון. ועוד איזה שניים, שלושה ילדים פה מסביבי שבחרו לבלות אחר הצהריים יחד איתי. מה שלומכם? בסדר. עכשיו רציתי לדעת מכם אם יש איזה קטעים מסוימים שאתם רוצים לראות עוד פעם, מכיוון שאנחנו נותנים לכם הזדמנות לעשות מין פינה כבקשתכם. כן. אני אהבתי את הקטע שניגנת עם הגיטרה בחליל. שניגנתי עם הגיטרה בחליל? אני אהבתי את האיש הקושי הזה שאכלת זכוכיות. קום! אני גם אהבתי את הקטע עם שרי צוריאל שהשאירה אותך בחוץ. רק כשאדם בא אז הוא אמר שהיית חבר שלך ואז נכנסת. אהבת שדופקים אותי ככה, אה? הוא היה טוב, אדם הקטן. אתה אהבת את אדם? כן. אני אהבתי עם הקוסם שהוא השאיר את הילד מפורק. מפורק.
אני רוצה לראות את הקטע שהכלב מציל אותך. אתה לפי דעתך הכלב הציל אותי? כן. אוקיי, אני הייתי רוצה... יש לכם איזה... יש לכם איזה קטעים שאתם אהבתם בדגי דיגיטלי ואתם רוצים לעשות כבקשתך, מה אתה אהבת? אני אהבתי את האיש שאוכל את הזכוכיות. האיש שאוכל את הזכוכיות, מה עוד? מישהו עוד רוצה להגיד, כן, מה אתה אהבת? כן, זה כבר. זה כבר אמרו, ואחרון חביב, מה אתה אהבת? שאתה שר. ילד חכם, ילד טוב, ילד פיקח, זרוק אליי איזה מתנה בשבילו. בבקשה. צריך לדעת לענות תשובות נכונות, כמו בפוליטיקה. אוקיי, בואו נראה מבחר מהתוכניות של דגי דיגיטלי. ורוסים, גרוזינים, את כולם נראה כאן עוד מעט מעט קאט. עוד מעט מעט. I don't care who you are, go out and buy this record. הגיע מציל חדש ששכרתי אותו מיד לעבודה. אדם, שלום מוריון, תשמע, אתה גדול. תיכנס, תביא לי חתימה אחר כך, אוקיי? כן, אל תפריע בבקשה, כן? אה, חנן, אתה רוצה להיכנס? כן. אז זה בסדר, הוא איתי. ילד תתעורר, כל חלום עובר, ואתה נשאר בחדר, כי חשוב כל... חשבתי והיססתי ועצמתי את עיניי, ופעם ראשונה פספסתי את תפקיד חיי. מי ראה ליצן עצוב? לא אני, בתיכון. עם דמעות על הפרצוף, לא ראינו בשום מקום. להקת ילדי קיבוץ שפיים בשיר חדש לכבוד התוכנית. אחת, שתיים, שלוש, ו... דגי דיגיטלי! עשיתי מה שבא לי! דגי דיגיטלי! החום לראש עלה לי! דגי דיגיטלי! בים הכל טרי! דגי דיגיטלי! דגי דיגיטלי! דגי לי! או-או-או! שרב חובר מפליא! דגי דיגי! או-או-או! ואתם רואים, יש לנו הרבה מאוד זיכרונות טובים מהקיץ, מדגי דיגיטלי, ואנחנו מה שנקרא לקראת הסוף, אבל אין מה להיות עצובים, כי למה? בעצם סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר, נכון?
סוף זה תמיד התחלה שמשהו אחר טוב יותר, רע יותר, לא יודעים מה יותר, משהו אחר. סוף זה תמיד התחלה כשהדרך נגמרת, מתחיל איזה שביל כשהלילה נגמר, אז הבוקר מתחיל כשנגמרת שעה, עוד שעה מגיעה, רק בסוף הידיעה מתחילה השגיעה. סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר, טוב יותר, רע יותר, לא יודעת מה יותר, משהו אחר. סוף זה תמיד התחלה, מחליפים באחר שנגמרת שנה, עוד שנה מתחילה, עד שובה מתחילה, רק בסוף שאלה. סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר, טוב יותר, רע יותר, לא יודעת מה יותר, משהו אחר. סוף זה תמיד התחלה כשהסרט נגמר, החיים מתחילים, הצלילים מתחילים כשאין כבר מילים, כשנגמור את הצליל אז נתחיל צליל אחר, כשנגמור את השיר אז נתחיל לדבר. סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר, טוב יותר, רע יותר, לא יודעים מה יותר, משהו אחר. סוף זה תמיד התחלה, סוף זה תמיד התחלה. סוף. אנחנו נעביר רגע אחד לחסות ומיד נחזור אליכם. התוכנית משודרת במימון חברת זוגלובק, יצרנית נקניקים, נקניקיות ומוצרי בשר. ואני רוצה קודם כל ברשותכם לתת מתנות לשלושת הילדים שהיו איתי במשך כל הקיץ בדגי דיגיטלי, לכפיר, לדורין ולאדם, ווקמנים של סניו. בבקשה, קחי ממני אחד, שני, שלישי. ואני רוצה להגיד לכם שיכול להיות שזה הסוף, אבל אנו ניפגש, אפים יפרידו מרחקים, וכוכב ראשון הולך היום לישון. אבל אני עשית מה שבן לי, החום לראש עלם לי, בים הכל מותר לי, דגי דיגיטלי, דגי דיגיטלי, דגי דיג, או או או, שרב חובל מפליג, דגי, או או או, שרב חובל מפליג, דגי דיגיטלי, דגי דיגיטלי, דגי דיג, או או או, ששרב חובל מפליג, דגי, או או או, שרב חובל מפליג, תודה רבה, שיהיה לכם לימודים.